בוקר טוב, בואו אלינו ליום שאנחנו נוסעות. אבל כן, מה אנחנו נעשה שם? לא יודעת. כמה כסף אנחנו? 9,000 פזו, שזה 400 שקל לשתיים. אנחנו לא יודעת, אנחנו הולכות, אין לנו מושג איפה ישנות. אין לנו מושג מה התוכנית, אנחנו רק מגיעות למערב העיר. עכשיו אנחנו נתקדם כי אמור להיות יפה יצרנו באמצע הדרך בספוט. יפה. טוב, אנחנו ממש אחרי נסיעה של שעה והגענו לנמל. We don't know. We want to go a place that we can travel. My name is Mark Wilson. Bye my love. אנחנו מנסות להבין איזה יחורפות. חברים, הגענו למעיינות כלשהם. לא יודעת איפה אנחנו. נעדכן. הגענו לנקודה הראשונה שלנו השעה 3. מה עברנו עד לכאן? אתם לא יודעים. מושג הפכו שנות היום. לפחות אנחנו מפחות. אנחנו כרגע המסלול, אבל רק פה הגענו למקומות שהפליטים היו כאלה חמודים, לא הכירו תיירים, כל מיני צלם שלום. אוהבים אותנו, אנחנו אהובות על ידי הפליטים. חברים, תראו, פרסנו פה ארסל להתנסות מהגשם. טוב, קמנו משנת, אחר לחפש אוכל, מקום ראשון, ותצית. קראו לי להגדיל. Yes! Jamie, it's new! I want Best friend! two best friends. How are you? Thank you. באמת למתנה. איזה חמודה. וואו, אני מתרגשת. Thank you so much for this moment. Let us חברים, השעה 8 בערב, אין לנו מושג לפחות ראשונות. יצאנו כאן, שאלנו אותה, אנחנו של ביצוע. ובינתיים אנחנו מסתדרות, בסבבה. חברים, הגענו, תקשיבו, לא היה מקום, לא מקום פה ראשון. לא היה מקום בכלל. והגענו, הוא אין לנו מקום, אז הוא אמר, טוב, אני אוותר על החדר בשבילכם. אוקיי. ואז אנחנו עושות לו, אבל איפה אתה תשאל? יש לך מקום? לא, אתה נסתדרים, רק אמר בואו תבדקו. אל תדאגו, אנחנו נסתדר. אנחנו נסתדר, רק שיהיה לכם איפה לישון. ואמרו להם, טוב, אתה נהיה הומלסיות. תקשיבו, זו סיטואציה מצחיקה מאוד מאוד. תקשיבו, החדר נראה לא יודעת. כל זה חדר נפרד? זה כאילו רק המדרגות לעבר החדר ויש מזגן. לא, זה מדהים חדר מטורף. אני חושבת שכל זה החדר? מה? אני לא יודעת. חברים, סיטואציה אחת ההזויות. התחלה שלחו אותנו לחדר שמה, תינוקי. זה לא חדר, כן? כן, זה היה זה, ואז אמרתי לג'אותי, אמרתי להיכנס לי. אבל החדר הזה. אז אמרנו, אוקיי. כאן עומד להיות צריכה מטורפת אמן. ויש גם מקלחת מטורף. בקיצור, הסתדרנו. מבלי לדעת איפה ראשונות, הסתדרנו. ככה נדירות. אני שפרנו על הבריחה. זה יום האחרון של שיר. Arabella's got some interstellar gator skin boots and a helter-skelter and a little finger and I ride it endless. Hello, thank you. She's got a Barbarella silver swimsuit and when she needs to shelter from her איפה אנחנו? she takes a dip in Hello. my days and best when the sunset gets itself behind that little lady sitting on the passenger side.
It's much less picturesque without a catching the light. The horizon tries you wash it. on the eye. תקשיב, אני רוצה לסיום שם מרוץ המיליון. אני חייבת שלב להשקות. עצרנו באמצע הדרך, בית קפה, תקשיבו, מטורף וטעים ברמות, באמת. וגם זול. Arabella's got a 70s head, but she's a modern lover, it's an exploration, she's made of outer space, and her lips are like the galaxy's edge, and a kiss the color of a constellation falling into place. My days end best when the sunset gets itself behind that little lady sitting on the passenger side. It's much less picturesque without a catching. Oh my god. The horizon tries, but it's just not as kind on the eye. Oh my god. No. Yeah. You want for me? Vacation? No, I can't. Woo! 1, 2, 3. Smile. That's one. No, it's a video. Chin. שיר רגוע.